ברוכים הבאים לשרשרת יזמות. אני אביעד משל, ויש לי את הכבוד והעונג לארח את גיא חדד, שמעבר לזה, אהלן. אה, שמעבר לזה שהוא גם המנטור שלי ברגע שבחרתי ללכת על עולם הפודקאסטים ולהקליט, הוא אחד האנשים היותר מפורסמים, נגיד, בקהילת הפודקאסטים במדינת ישראל. לא איזה גורו או איזשהו דמות של להריץ, אלא ממש אדם שבא לתת ולהעניק ולהגיד לאנשים, כל אחד יכול לעשות פודקאסט. אז מה העניינים, גיא? מצוין, איזה כיף שבחרת להציג אותי ככה, אני מאוד מתחבר לאמירה, כי באמת אני דוגל בזה, שכל אחד יכול לעשות פודקאסט, ואני שמח מאוד שהזמנת אותי לפה, קודם כל. סיפרת לי על זה לא מזמן, על הפרויקט הזה, ואני מאוד מאוד שמח לקחת חלק, ובואו נתחיל לרוץ, בואו ניתן מה שהם באו לשמוע, לא? יאללה, מעולה. אז זה בעצם כבר מאות אנשים, אם לא אלפי אנשים שיוצרים פודקאסטים בארץ, נגעת בהם, דיברת איתם, יצרת המון כנסים, או יותר נכון לייבים של הקהילה, של קהילת הפודקאסטים, שזה, תכף אולי נדבר על זה בהמשך. מה, אם היית רוצה להגיד למי שרוצה להקליט פודקאסט, מה היית אומר לו? אוקיי, קודם כל זה הרבה יותר פשוט ממה שזה נראה. אבל אני אסתור את עצמי ואגיד שזה גם מורכב יותר ממה שזה נראה, אוקיי? מה אני מתכוון? אחד, הרבה אנשים שנתקלים בפרויקט חדש שהם אין להם מושג איפה להתחיל, הרבה פעמים דוחים את מה שהם רוצים לעשות, כי הם לא יודעים מה הצעדים הראשונים. הצעדים הראשונים באמת באמת לא מורכבים, זה כאילו אני חושב שאתה יכול גם להעיד, זה להשיג משהו שיקליט אותך, זה יכול להיות מיקרופון בבית, זה יכול להיות מיקרופון קטן שמתחבר פה ב-100 שקל לחולצה, וזה יכול להיות אולפן שאתה משכיר, ויש היום גם אולפנים ב-90 שקל ואפילו פחות. בסדר, אז המשהו הראשוני, לעשות את הפרק הראשון, את הפיילוט, לא מורכב בכלל. כשנכנסים לתהליך ארוך יותר, ורוצים לצאת לדרך ארוכה ומשמעותית, עם פודקאסט נגיד של כמה עשרות פרקים, 100 פרקים, 200 פרקים אפילו, זה דורש יותר, נקרא לזה תכנון, יותר אסטרטגיה, יותר הבנה של מה הדרך שאני הולך לעבור. מהמם. אוקיי? הרבה אנשים מתחילים בלי איזה מטרה מוגדרת, וזה בסדר, אני בעד do first, think second, כי אני יודע שאותי אישית זה מביא לתוצאות יותר טוב מאשר לחשוב, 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 לחשוב. אבל כן שווה רגע, אולי אחרי הניסיונות הראשונים, לעצור, לחשוב מה אני מנסה להשיג, למה אני רוצה להשיג את זה, איך אני מודד את ההצלחה שלי. זה דבר שאני נפלתי בו בעצמי בפודקאסט שלי, ועכשיו חשוב לי גם להביא את זה הלאה, אז אני כן אציין גם את זה. את המדידה. כן, את המדידה ואת האסטרטגיה של למה אני עושה את זה בכלל. לגמרי. אז בעצם אתה פוגש אותם מאחורי הקלעים, את רוב הקהל, ורוב האנשים שבעצם מגיעים ורוצים, יש להם חלום להקליט פודקאסט, יש להם נושא שמרגישים שהם טובים בו, ויש להם איזו פנטזיה כזאתי. מה, שבן אדם, שאתה פוגש אותו מאחורי הקלעים, מה הקושי שאתה יכול להגיד שהוא אצל רוב האנשים? מה גורם להם לא ללכת על זה? נגיד את זה ככה. אז אני אגיד שהקושי הראשוני שאני חווה זה באמת כמו שאמרנו קודם, זה כזה אין לי מושג איפה להתחיל. זאת אומרת, מה רגע הצעדים הראשונים, איפה אני בכלל מתחיל, איזה מיקרופון, איפה אני מקליט, דברים כאלה. מהמם. והחשש השני זה, אפשר לשים את זה בשתי קוביות, זה אותו דבר מבחינתי, זה אחד כזה, זה מי יקשיב לזה בכלל, סלאש, הקובייה השנייה זה מי אני בכלל שיצא עם פודקאסט, ומה זה מי שלא רגיל ליצור תוכן, זה כן חשש שעולה לו הרבה. ואני יכול להבין את זה כי יש היום המון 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 פודקאסטים, בסדר? זה בשנתיים האחרונות יש עלייה מטורפת, במיוחד בארץ, וקשה לבוא ולהגיד למה שאנשים יקשיבו לי. זאת אומרת, סליחה, זה לא קשה, זה קל. זה מאוד קל, אנשים נוטים להגיד את זה באופן טבעי, אני יכול לעשות פודקאסט, אבל למה שיקשיבו לי? אני יכול להקים עסק, אבל למה שיקנו ממני? אני יכול, וכו' וכו' וכו'. אז אני רואה את זה גם שם, בעיקר בתחילת הדרך. מהמם. זאת אומרת, הם בעצם תקועים על הרעיון של מה אני יכול לחדש, איזה בשורה יש לי. זה בעצם מה שאתה אומר. איזה בשורה יש לי, איך אני מביא את זה בצורה שתגרום לאנשים לצפות, כי אף אחד לא רוצה להשקיע שעות על גבי שעות ושאף אחד לא רואה את זה בסוף. אז, זה, אז מה היית אומר להם, לאלו שאני לא יודע, אני לא מבין? תתחילו, תתחילו, זה תתחילו, אוקיי, תתחילו. אז הדרך, אפשר, באמת, זה נשמע מעפן, זה נשמע גרוע, ואני חשוב לי להכניס את זה בתוך החמש דקות שלנו הראשונות, תתחילו, תפתחו זום, תביאו מיקרופון קטן, תשאילו מהשכן, תשאילו מחברה, תקליטו דקה, 5, 10, תראו איך זה מרגיש. יכול להיות שתעשו את זה כמה פעמים ותגידו, וואלה, זה לא בשבילי, אני לא אוהב את הפלטפורמה בכלל, זה לא מעניין אותי, זה לא נוח לי, אני לא מרגיש טוב עם זה.
ויש המון דרכים אחרות ליצור תוכן. אפשר לכתוב, אפשר לעשות סרטוני רילס, אפשר לעשות מלא דברים. אני מלך. מאוד אוהב פודקאסטים, אבל יכול להיות שזה לא בשבילכם, וחבל להכניס את עצמכם לאיזה לופ כזה של כל מה שצריך לעשות כדי להתחיל, כשבפועל זה די פשוט. ממש. אני גם יכול להעיד על עצמי שגם אני התחלתי ככה, ובעיקר הליווי שלך נתן לי כזה פוש אחרי המון שנים שרציתי וחלמתי. אבל תגיד, מאיפה אצלך זה התחיל? איפה אתה התחלת? כאילו, אנחנו מדברים על או, זה, אבל מה הרגע שבו אמרת, יאללה, אני הולך על זה, אני לוקח את הקהילה, והיום כמה יש חברים בקהילה? לא, יש לנו בכל הפלטפורמות ביחד 1,200. 1200 חברים של כן, יוצרי פודקאסטים. יוצרי פודקאסט. אה, מה גרם לך להתחיל את הקהילה הזאת? מה גרם לך בכלל להתחיל את זה? כן, אז אני אספר רגע את הסיפור בכמה משפטים.